50 שנה למלחמת ששת הימים. יומן מלחמה. מה שקרה היום לפני 5 עשורים. גלי צהל. אלו אירועי היום החמישי במלחמת ששת הימים. היום, יום שישי, 9 ביוני 1967. בשעה 3:20 לפנות בוקר, הודיע דמשק על נכונותה לקבל את הפסקת האש. מספר שעות לאחר מכן, ולא התייעצות עם ראש הממשלה והרמטכ"ל, מורה שר הביטחון משה דיין לאלוף דוד אלעזר, אלוף פיקוד הצפון, לכבוש את הרמה הסורית. האלוף עזר ויצמן, ראש אגף המבצעים, בישר לרמטכ"ל יצחק רבין על פקודת שר הביטחון, וזה טס מיד לפיקוד הצפון. בזירה התרחשו קרבות כבדים, ונרשמו אבדות רבות בקרב חיילי צה"ל. עכשיו כבר לא שומעים תותחים בודדים, אלא רצף אחד ארוך של פגזים שנשמע כרעם פגזים. כל הרמה כאן שלפנינו כאילו עולה באש, ומדי פעם בפעם רואים הבהקים ופטריות עשן ענקיות המתמרות אל על ומסתירות כמעט את כל הכפר הערבי שלפני. ב-7:40 הודיע שר הביטחון לרמטכ"ל שהפעילות המבצעית חייבת להסתיים למחרת. באותה העת, המצרים טרם שלחו סיוע לצבא סוריה, ובחזית הדרום צהל השלים את כיבוש חצי האי סיני. הרמטכ"ל הודיע כי חצי האי סיני בידינו, וכן רוב רובה של הגדה המערבית, ובכלל זה העיר העתיקה של ירושלים, יריחו, בית לחם, חברון וגוש העציון. הצבא המצרי נסוג תוך תקיפה ישראלית כבדה ואיבד כוחות רבים בשטח. זמן קצר לאחר מכן ניתנה הפקודה לאפשר לחיילים מצריים לברוח ולקחת בשבי קצינים על מנת שישמשו בעתיד קלפי מיקוח. כשעתיים לאחר מכן התכנסה ועדת השרים לענייני ביטחון. שר הביטחון דיין פרס בפני השרים את השיקולים לשינוי בעמדתו ביחס לתקיפה בסוריה. הרמטכ"ל רבין מצידו הורה על שליחת סיוע לכוחות הלוחמים בצפון. ב-11:30 חצו כוחות צהל את גבול סוריה, ובהחלטה משותפת הורו שר הביטחון והרמטכ"ל לכבוש את העיירה הסורית קונטרה. בחזית הדרום עוד נמשכים הקרבות, אך צהל משלים את כיבוש סיני. בשעות אחר הצהריים הודיעו מפקדי זרועות האוויר והים המצריים על התפטרותם. זמן קצר לאחר מכן העביר נשיא מצרים גמאל עבד אל נאסר לנשיא סוריה חאפד אל אסד את המסר הבא: הפסדנו במלחמה, יש להסכים להפסקת אש. ולقد اتخذت قرارا اريدكم جميعا ان تساعدوني عليه. لقد قررت ان اتنحى تماما. השעה 8 והנה החדשות מפי אריה אורגד. גמאל עבד אל נאסר התפטר. בנאום ששידר לפני כשעה לאומה המצרית אמר עבד אל נאסר כי הוא נוטל על עצמו את מלוא האחריות לתפוסה המוחצת שנחלה מצרים, וכי הוא מתפטר מכל תפקידיו וחוזר להיות אזרח מן השורה. הוא מינה את אחד מסגניו, זכריה מוחיידין, לבוא במקומו. בשמונה בערב עתידה להתכנס שוב ועדת השרים לענייני ביטחון, שתאשר המשך מהיר של כיבוש רמת הגולן. בעקבות המהלכים תודיע ברית המועצות על ניתוק היחסים הדיפלומטיים עם ישראל. ב-9 תחל התמוטטות בסוריה ומצרים מצידה תסרב להגיש לסיוע. בלחץ אמריקני יורה שר הביטחון דיין על הפסקת הקרבות באופן כולל בשעה 11 בבוקר מחר. ישראל תבהיר לארצות הברית, אין בדעתנו לכבוש את דמשק. כך מסכם היום האלוף במילואים חיים הרצוג במסגרת הפרשנות היומית שלו את היום החמישי למלחמה. דומני כי אין תקדים לכך שפרשן הרוצה לערוך סיכום השבוע יסכם על ידי כך מערכה שלמה אשר הסעירה את העולם והפכה כבר לאגדה ממש. בשלושה ימים ראה העולם פרי עבודת נמלים של שנים, פרי שקידה בגידול דור מפקדים וחינוכו המסוגל היה להוביל את חייליו בקרב אכזרי ומר ולנצח. אולם אם המערכה בסיני הייתה מערכה צבאית, הרי שהמערכה נגד צבא ירדן הייתה ממש מערכה יהודית. מערכות ישראל מימי יהושע ועד מלחמת העצמאות נלחמו מחדש, וההיסטוריה המפוארת שלנו קמה לתחייה מחדש לנגד עינינו. אני משדר מילים אלה ממפקדה ישראלית אשר לפני שלושה ימים בלבד
הייתה מפקדה ירדנית. מהחלון אני משקיף על הר הבית, ושוב פעם שומר משמר של צבאות ישראל על החומה, כאשר דגל ישראל מונף מעליו. טנק ישראלי שרוף מוטל לפני החומה, עדות דוממת למחיר שעמנו שילם. הלוואי ונהיה ראויים למחיר הזה. 50 שנה למלחמת ששת הימים. מה שקרה היום, לפני 5 עשורים. הגיש עודד בן עמי, כתב בועז אפרת, עורכת טלי ליפקין שחק, ייעוץ מדעי, הפרופסור מוטי גולני והדוקטור נורית לוינובסקי כהן.